אבל הבאתי לך בוטנים. נוכל ללכת לשקיעה אם רק תסכימי כמובן. אולי נלך לאיזה גן, לגן חיות, את מסכימה? יש גם קופים שם המונים. טוב שהבאתי לך בוטנים. לו ידעת כמה אני גאה ששנינו יחד מהלכים. הביטו איזה זוג נאה, כולם מתלחשים, הם בטח בנו מגלעים. למה? שגם הם רוצים בוטנים. גנרינה היא כלל לא יפה, את בוודאי יפה יותר. שרינה סתם מכשפה? כן, זאת גם אני אומר. ויש לה ג'ינג'ים על הפנים, לכן הבאתי לך בוטנים.